תצא למלחמה, לאיבך ונתנו. אדוני אלוהיך בידך ושבית שיו, וראית בשביה, ושתפתו וחשקת בה, ולקחת לך על אישה, והבאת את צוך ביתך, וגילך את ראשה, ועשית את ציפורניה וסיבה, וצמרה שביה מעליה, וישבה בביתך, ובכית את אביה ותימה, ברחמים, ואחר כן תבוא אליה, ובלתה. והיית לך לאישה והיה לא חפצת בה, ושילחת לנפשה מחלות תמכרנה בכסף לא תתעמר בה, תחת אשר עינית כי תהיינה לאיש שתי נשים, אחת אהובה ואחת שנואה, וילדו לו בנים אהובה ושנואה, והיה הבן הבכור לשנאה, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו לא יוכל לבקר בין האהובה לבין השנואה בכור, כי את הבכור בין השנואה הכיר לתת לו פי שניים לכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו לא משפט הבכורה, כי אלה איש בית צורר ומורה, הוא שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרותו, ולא ישמע עליהם יתאפסו בו, אביו ואמו והוציאו אותו, זקני עירו ולשאר מקומו, ואמרו אל זקני עירו, בינינו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, זולל וסובב, הורגמו כל אנשי עירו באבנים ומת, וביער צערה מקרבך כל ישראל ישמעו ויראו.